פרק ב' ויהי דבר אדוני אלי לאמור, הלוך וקראת באוזני ירושלים לאמור, כה אמר אדוני, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחרי במדבר, בארץ לא זרועה. קודש ישראל, אדוני, ראשית תבואתו, כל אוכליו יאשמו, רעה תבוא עליהם, נאום אדוני. שמעו דבר אדוני בית יעקב וכל משפחות בית ישראל. כה אמר אדוני, מה מצאו אבותיכם בי עוול, כי רחקו מעלי? וילכו אחרי ההבל, ויהבלו. ולא אמרו, איה אדוני, המעלה אותנו מארץ מצרים, המוליך אותנו במדבר בארץ ערבה ושוחה, בארץ צייה וצלמוות, בארץ לא עבר בה איש ולא ישב אדם שם. ואביא אתכם אל ארץ הכרמל לאכול פריה וטובה, ותבואו ותטמאו את ארצי, ונחלתי שמתם לתועבה. הכהנים לא אמרו, איה אדוני, ותופסי התורה לא ידעוני, והרועים פשעו בי, והנביאים ניבאו בבעל, ואחרי לא יועילו הלכו. לכן עוד אריב אתכם, נאום אדוני, ואת בני בניכם אריב. כי עברו איי חטיים וראו, וכדר שלחו והתבוננו מאוד, וראו, הן הייתה כזאת? ההמיר גוי אלוהים, והמה לא אלוהים, ועמי המיר כבודו בלא יועיל. שומו שמיים על זאת, וסערו חרבו מאוד, נאום אדוני. כי שתיים רעות עשה עמי, אותי עזבו מקור מים חיים, לחצוב להם בורות, בורות נשברים, אשר לא יכילו המים. העבד ישראל, אם יליד בית הוא, מדוע היה לבז? עליו ישאגו כפירים, נתנו קולם, וישיתו ארצו לשמה, ערב ניצתו, מבלי יושב. גם בני נוף ותחף נס ירעוך קודקוד. הלא זאת תעשה לך, עוזבך את אדוני אלוהיך, בעת מוליכך בדרך, ועתה, מה לך לדרך מצרים לשתות מי שיחור, ומה לך לדרך אשור לשתות מי נהר? תייסרך רעתך, ומשובותייך תוכיחוך, ודעי וראי כי רע ומר, עוזבך את אדוני אלוהיך, ולא פחדתי אלייך, נאום אדוני אלוהים צבאות. כי מעולם שברתי עולך, ניתקתי מוסרותייך, ותאמרי, לא אעבוד, כי על כל גבעה גבוהה, ותחת כל עץ רענן, את צועה זונה. ואנוכי נטעתיך שורק, כולו זרע אמת, ואיך נהפכת לי שורי הגפן נוכריה? כי אם תכבשי בנתר, ותרבי לך בורית, נחתם עוונך לפני, נאום אדוני אלוהים. איך תאמרי לא נתמתי, אחרי הבעלים לא הלכתי? ראי דרכך בגיא, דעי מעשית, בכרה קלה, מסרכת דרכיה. פרא לימוד מדבר באוות נפשו, שאפה רוח, טענתה מי ישיבנה, כל מבקשיה לא יעפו, בחודשה ימצאונה, מנעי רגלך מייחף, וגרונך מצמאה, ותאמרי נואש, לא כי אהבתי זרים, ואחריהם אלך. כבושת גנב כי ימצא, כן הובישו בית ישראל, המה מלכיהם שריהם, וכהניהם ונביאיהם. אומרים לעץ, אבי אתה, ולאבן את ילידתנו, כי פנו אלי עורף ולא פנים, ובעת רעתם יאמרו, קומה והושיענו, ואיה אלוהיך אשר עשית לך, יקומו אם יושיעוך בעת רעתך, כי מספר עריך היו אלוהיך יהודה.
למה תריבו אלי, כולכם פשעתם בי, נאום אדוני. לשווא הכיתי את בניכם, מוסר לא לקחו, אך אלה חרבכם נביאיכם כאריה משחית. הדור אתם ראו דבר אדוני, המדבר הייתי לישראל, עם ארץ מאפליה, מדוע אמרו עמי רדנו, לא נבוא עוד אליך. התשכח בתולה עדיה, קלה כישוריה, ועמי שכחוני ימים אין מספר. מה תטיבי דרכך לבקש אהבה, לכן גם את הרעות לימדת דרכייך. גם בכנפייך נמצאו דם נפשות אביונים נקיים, לא במחתרת מצטים כי על כל אלה. ותאמרי כי ניקיתי, עכשיו אפו ממני, הנני נשפט אותך, על אומרך לא חטאתי. מה תזלי מאוד לשנות את דרכך, גם ממצרים תבושי, כאשר בושת מאשור. גם מעת זה תצאי, וידייך על ראשך, כי מאס אדוני במבטחייך, ולא תצליחי להם.